Steve. Ow, ow. תיארת את סבתא בילה? כן. איפה היא? אה... איפה הוא? נכון. אימא. אבא. זה אבא? אבל אבא הוא לא קשור. ואיפה סבא דודו? סבא דודו. איפה הוא? את תתארי גם את סבא דודו? הוא נעלם סבא דודו בתמונה. הוא נעלם בתמונה? כן, בשבילנו סבתא בילה אשמאגה. מטפפת בהתאמלות שם, לא נפס בזה. אוקיי, עכשיו מההתחלה תפקיד, תסתכל רק למצלמה, לא לאמא. אתה כבר אמרת את זה 20 פעם, טוב. אתה אומר לנו מהכל, מה אתה כאלה? מה אתה כאלה? אבל רק איך זה טוען לי, אתה צריך עוד פעם. אתה קורא לך! סבתא בילה, מזל טוב. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך. ונשיקות, אורית, שקט מההתחלה. שלום עופר, מה אתה מכין? אני מכין את העוגה לאימא, סבתא בילה. מה אתה רוצה לאחל לאימא, סבתא בילה? ואנחנו... כתבתי את זה כבר. לא, אל תגיד מה שכתבתי. זה מה שכתבתי פה. אבל זה מה שכתבנו בברכה. עוד פעם, נו. קאט? עשית קאט? לא. מה לא? מטרתיקה. אמא, מאמי, תגיד משהו לאמא. אני אוהב אותך, משהו כזה. ואפרופו בריאות, היא בריאה. ו... שירות! די, שירות! זה קשה, קשה. מאוד קשה. שרוני, את מבזבזת זמן ויש לו באתרי. אוקיי. לא, תעזוב. אני שונאת את זה, לא יכולה. לא יכולה. נו, תמשיכי. שונאת את זה. נו כבר. אני מאחלת לך. לא בשבילי. נו כבר. לא באת לי, עזיז. ו... נשיקות, ביי. אני גרועה בזה כנראה, ביי. קאמי, בוא! קאמי! בוא! בוא! בוא!
מסעול, בוא לאמא ירדנוס, בוא מאמי, בוא לאמא. בוא. איפה אמא? הנה. איפה אמא, מה אתה אומר? אמא. טוב תפל.